תחתום כאן את הערב פרופסור רונית ירשי בדיון שככה פתוח לשמוע מהקהל. פרופסור רונית ירשי היא ראשת התוכנית ללימודי מגדר באוניברסיטת בר אילן ועדמיתת מחקר במכון הרטמן לירושלים, חברה בוועד המנהל של מרכז רקמן לקידום מעמד האישה באוניברסיטת בר אילן וחברה בקולך פורום נשים דתיות פמיניסטיות. פרסמה שורה של מאמרים וספרים העוסקים בהלכה, תיאולוגיה ומגדר, להט"ב ויהדות, פמיניזם דתי ועוד. ספרה על הפמיניזם הדתי בארץ, Holy Rebellion, אותו כתבה יחד עם דוקטור טניה ציון וולדקס, יצא לאור בעוד כ3 חודשים בהוצאת ברנדייס. בבקשה. תודה, טניה. טוב, זמננו, לא באמת עמדנו בזמנים, אבל זה אולי בגלל שההרצאות היו כל כך טובות ומעניינות, אז לא נשאר לנו יותר מדי זמן לדיון, אולי ניקח 5-7 דקות, משהו כזה. אני חושבת שמכל ההרצאות ששמענו, ההרצאות המרתקות ששמענו היום, אני חושבת שצריך לשנות את הכותרת של הערב הזה. זה לא זהות נשית בעיתות משבר, זה זהויות נשיות, ויש סימן שאלה על המשבר. זאת אומרת, האם באמת הוא, כמו שאורית שאלה עכשיו, האם הוא באמת, וגם כמו שמרגלית הראתה בהרצאה שלה, האם באמת המשבר הוא רק גורם לדיכוי נשים, כמו בדוגמאות הראשונות שהבאת, או שהוא גם מנוף להעצמה נשית? אז אני אשמח לשמוע, אם יש לכם הערות, זה לא חייב להיות שאלות, הערות להרצאות, שאלות שנפנה למרצות, גם אפשר גם להרצאה של מירי, בהתחלה למי שלא הספיקה בסבב הראשון. בבקשה. מה זה? בידום הארון, כן. בבקשה, מרגע, כן. אני שאלתי את מירי בתחילת דבריי ולא הייתה לה אפשרות להגיב. אני אשמח אם תגיבי. תזכירי את השאלה שלך, כן. מירי, אולי תבואי לפה. אוקיי. כן. אם אני חוזרת נכון, מירי, על מה שאמרת, את הסבת את תשומת הלב לכך שחלק מהטיפולים שנשים לקחות על עצמן יעברו למדינה. לא יודעת בדיוק באיזה אופן, אבל או שהמדינה יותר תתחשב בכך. לא ברור לי למה התכוונת. ומה שאני הערתי זה לגבי הנשים הנותנות, שאין דבר גדול עבור הנותן כמו הנתינה, ואיך הדברים האלה מסתדרים ביחד. אז אני אחדד את הכוונה שלי. בשביל ההקלטה. אוקיי, אז אני אחדד את הדברים, כי הכוונה שלי לא הייתה להעביר לא את עבודת הדאגה והנתינה ולא את האחריות למדינה. אבל ההנחה שלי שלכל אדם שמחויב לאחרים ועושה את העבודה הזאת, צומחות גם פגיעויות משל עצמה. זאת אומרת, את בשביל שתוכלי לתת לאחר ולעזור לאחר, את צריכה, בין אם פרנסה ובין אם יש לך עול רגשי ואין סוף דברים. זאת אומרת, במובן הזה אנחנו רשת, והרשת הזאת לא צריכה להיות רק בין נשים, כמו שגם תואר פה במגילות, שאנשים מחוץ לעיניים של השליט ומחוץ לחוק מוצאות את בנות הברית או בני הברית ואיתם מייצרות את הרשת הזאת שמאפשרת להם לחיות ולהמשיך את החיים. זאת אומרת, זאת אופציה מעוררת השראה. אבל היא בעצם אומרת לנו, מה שאורית סיפרה זה שזה קורה, חייב לקרות מחוץ להיגיון של השליט, כן? כל מיני בריתות כאלה של שוליים. ואני אומרת, לא. היום אנחנו יכולות לשאוף לפחות לקרוא למוסדות שלנו ולהגיד, נו, גם לנו, גם לאבות, גם לגברים, את הזכות הזאת לתת או לטפל בילדינו, באופן ש... או בהורינו, או בכל מי שזקוק סביבנו, באופן שמאפשר לנו לעשות את זה.
עכשיו, מה זה אומר ברמה של מדיניות? זו שאלה גדולה, אבל בעצם זה לקחת את הערכים האלה של דאגה ולהפוך אותם לדי-אן-אי של המוסדות שאנחנו חיים בתוכם. שזה לדעתי יהיה מהפכה. תודה. עוד הערות. דבור, בבקשה. קודם כל, תודה רבה על ערב מאוד מעניין. אני חושבת שאחד הדברים שעלו כאן זה עיתות משבר, גם אם הם חיי רצף של משבר, שבעצם יוצרים זוזות ושינויים בזהויות, ואז באמת עולה השאלה שאני חושבת שעלתה כשאמרת שאין ויכוח, שהשבעה באוקטובר סיים את השאלה של נשים בצבא, והייתה כאן אמירה שלא בטוח, אני חושבת שזה באמת לא בטוח במובן הזה, שאפילו למשל הדוגמה של נשים במלחמת העולם השנייה, כן, שהם מילאו תפקידים ואז הבקלש, אחרי זה שיחזיר אותם הביתה, וזה יהיה מעניין לראות איך שינויים בזהויות בזמן משבר מצליח להביא לשינוי ארוך טווח, בשונה מהשינויים המתמשכים, ועד כמה יש לזמן משבר כוח באמת להשפיע על ההמשך. שאלה. אז אני רוצה להעיר על זה משהו. אני חושבת שאני גם, בדרך כלל אני אופטימית יותר ממך, אבל הייתי מופתעת מהאופטימיות שלך לגבי השיח על נשים בצבא נסגר, אפרופו שאלת גיוס החרדים עכשיו ומה זה יעשה ל... כן, כן. נקי, נקי, כן. לא, הם ישמחו גם... לא משנה, לא, אבל מה שאני רוצה לומר, אפרופו ההערה שלך דבורה, זה שאני חושבת ש... מה שקורה בעיתות משבר, נגיד מה שקרה עכשיו עם נשים בצבא, זה סודק את תמונת ההכרחיות. זה סודק את תמונת ההכרחיות במובן הזה שפתאום הדמיון שלנו יכול להכיל אישה לוחמת. יכול לראות שהיא נשיותה למי שמחזיק בז'רגון הזה עדיין יכולה להישמר, ובכל זאת היא תורמת תרומה חשובה מלאה. משהו נסדק בתמונה ההכרחית הזאת. עכשיו, הסדק הזה הוא מאוד טנטטיבי, הוא מאוד הרעי, ומאוד ייתכן שהכוחות השמרניים, ואפרופו גיוס חרדים, ידחפו נשים בחזרה, או ינסו בוודאי לדחוף נשים בחזרה למקומות האלה, אבל התמונה, הסדק הזה שנפער ו... אנחנו כפמיניסטיות, אני מניחה, צריכות לדאוג שהוא יישאר נוכח בדמיון, ובאופן הזה יש סיכוי שבעתיד, או לכל הפחות במאבק שמן הסתם מתנהל פה על דמותו של הצבא ומקומן של נשים בצבא, התמונה הזאת לא תשתנה כל כך מהר, או לכל הפחות תישאר כאפשרות סבירה ונוכחת. זאת החשיבות שלדעתי יש בסדקים שנוצרים בעיתות משבר. משהו מהנטורליזציה הפטריארכלית הזאת, שכאילו נשים, צבא, מה... זו דעתי בכל אופן. עוד הערות, שאלות, מחשבות. תודה רבה לכם. תודה לטניה ולמכון שוקן על שיתוף הפעולה ועל הערב המעניין, על ההרצאות הטובות, להתראות.